אני כמו עבד לאדם וקשה שממלא פקודה ומשרת אותך תמיד עושה את העבודה אז למה את לא מחייכת ולא אומרת כלום רק עליי תמיד כועסת כאילו יש בי אימון אז למה את לא מחייכת ולא אומרת כלום ורק עליי תמיד כועסת שבוע עובד קשה בחוף להביא לך לחם יוצא עם בוקר וחוזר עם לב מבלי לומר מילה אז למה את לא מחייכת ולא אומרת כלום ורק עליי תמיד כאילו יש בימור אז למה את לא מחייכת ולא אומרת כלום ורק עליי תמיד כועסת כאילו יש Yeah.